טבלה מעניינת שנראה שמאשרת את דברי דרעי, שאומר נתניהו יהיה ראש הממשלה הבא. יושב ראש סאס, השר ידרי משוכנע שנתניהו יקים את הממשלה הבאה. אין לגדעון סער איך להקים מרכבת, שיקחו מזה. טוב, זה מה שאנחנו רואים במקומות, אפשר לבדוק בדיוק איפה זה מופיע, נראה שזה. כן, נכון, מיכל לוי כתבה את זה, בכל איך שלא יהיה, זה מה שמופיע, כמה מקומות. ונו, דרעי צדק לפי מה שהטבלה, בלופר של הבריאה, ידוע, הצורה הייתה בלופר של הבריאה, זה שעוקב אחרי הקודם שלי כמו שצריך, יש כאלה שרק עוקבים לראות מה שלא מתאים להם, אבל מי שמתבונן טוב, זה לימוד צורה, ידוע, זה לימוד צורה, זה אחד מהדרכים שהתורה נלמדת. הרוקח על התורה לפני כמה מאות שנים, מהראשונים, וצריך בפירוש, בספר בראשית אפשר לראות שיש 73 דרכים שהתורה נלמדת. ראשי תיבות, סופי תיבות, מילואי אותיות, מפתחות, הדבש וכו'. הוא מונה 73 דברים, גימטריה חוכמה, כן? ואחד מהם זה קודקודים בתורה, שהתורה גם בדרך הדילוגים מלמדת דברים, ידוע, או כמה דברים גדולים התגלו על ידי הקודים, מפורסם בכל הודעה שהרבה יכולים לראות את זה, אם יש להם רבנו בכי על התורה, הסתכלו בספר בראשית, יש את פרק א' או ב' כשמדבר את התורה לאותות השמיים, ואומר שמה בכי בפירוש, יש סוד שמלמד על מולד הלבנה, מה זה הסוד הוא מביא? בערד, דילוג אותיות של בערד. מה זה בערד? בערד זה גימטיה, אותיות ב' יום שני, א' השעה חמישית, ר' ד' 204 חלקים, ידוע שהשעה אז הייתה, חילקו אותה ל-1080, בגלל שזה המספר הכי טוב לחלק, מתחלק כמעט לכל המספרים, וזה מה שהיה אז, ו... זה מה שהתורה אומרת, איפה מרמז, זה אומר רבנו בכי בדילוגי אותיות, תקחו את האות ב' בראשית, תספרו 42 אותיות כמו אנה בכוח, אנה בכוח זה השם של הבריאה, מם ב' גימטריה 42, מעשה בראשית, תגיעו לאות ר', איי, תמשיכו עוד פעם 42 ר', עוד 42 ד' בערד, זה הסוד של המולד. וישראל ידעו את זה כבר הרבה הרבה לפני שידע מזה הנאסא עם השעון האטומי שמצאו את זה לפני כמה שנים. נו, יש הבדל? יש הבדל של אלפית שנייה. אפשר לראות את כל זה באתר שלנו שעשינו עם פרופסור אראליק, אוניברסיטת גרינגל בניו יורק, אחד מגדולי המדע בשטר הזה. הבאנו מהאתר שעשינו ביחד, שזה torah.us, אז ביוטיוב הבאתי את החשבון המדויק שעשה פרופסור אראליק, איך בדיוק זה מתחלק, אבל ידוע שהגמרא בראש השנה אומרת שהסיבוב של הירח זה 29 ימים ב-12 שעות, בתשין סדר ג' חלקים, תפשין סעדי ג' זה 793. בכל זאת, זה מה שהגמרא אומרת בראש השנה, וכשנוסיף למולד הראשון את ה-29 שנתיים ו-12 ותעסק חלקים, יהיה לנו את המולד של החודש הבא, וכו' וכו'. ככה אנחנו מגיעים לימים שעד עכשיו, כהן תמיד משל בית כנסת, אז הוא שומע את הדפיקה לזהו לפני שמברכים את החודש, המולד יהיה ככה וככה, בשעה הזאת עם ככה וככה חלקים, נו, נו, הישראל ידעו את זה לפי הרבה זמן, זה אחת ההוכחות של תורה משמיים, אז זה אחד הדברים שהקודים בתורה מלמדים, הרבה דברים אחרים מלמדים, או מי שיצליח לקרוא אחרי אלפי היוטיובים שלי ראה הרבה דברים, יכול מאוד מעניין,
מה שאנחנו רואים פה, מה חיפשתי ומה מצאתי? כלומר, חיפשתי כמובן נתניהו עם ממשלה. למעשה זה חלק מהטבלה, תכף נראה את הטבלה, היא ממשיכה לה, פשוט השטח פה לא זה, אבל בכל זאת אפשר לראות שיש פה, כן, זה באמת מופיע בכמה פרקים, כפתת עד למדלת, כתבר, בכל זאת, פסוק כתבר, כפתת, בכל בספר אחד במדבר, דרך אגב זה מאוד משמעותי. בכל זאת, מה אנחנו רואים פה? נתניהו, דילוג גדול, ונתניהו מופיע באותיות, זה לא פשוט. עם השנה הזאת, תשפ"א, מהשפוט ירים הביאונו, נקווה, וממשלה, זה בעצם לא הכל, תכף נראה שזה ראש ממשלה, וזה בני ישי, בני ישי, בגלל שהשנה שתשפ"א, אומר לך צם סופר, בני 190 שנה, שזה שנה שריו על הגאולה, כן? ראינו את זה, אפשר לראות את זה, מופיע הרבה באינטרנט, כן? חתם סופר פרשת בחוקותיי, ואומר שמה, פירוש על הצנור, פורסם, אפשר לראות, הרבה זה, בכל, המעניין ביותר שתשפ"א, היא שנה שריו לבן ישי, כן? אבל, ולמשיח דאגב, יש דילוק קטן של משיח, וזה גם מאוד מעניין, לא פשוט. ונתניהו, כל זה מופיע, כן, בכמה פרקים, ספר אחד. אמרנו כבר שהתוכנה הזאת שאנחנו משתמשים בה, רואים פה את כל התורה, עוד אחרי עוד, כן, אנשי המלחמה, יוצאים לצבא, כן? זה תוכנה שעשה אותו דוקטור אלכסנדר רוצנברג, מדען, שבא מרוסיה, כמו פרופסור ריפס, פרופסור יפסרלו, מצד תופעה הזאת ידוע, אבל וייסמנדל בלי מחשב, גילה דברים מדהימים, על פי הקודים בתורה, הוא הראה לו את זה, הוא בדק את זה, וחזר בתשובה שלמה, ובנה את התוכנה הזאת, הוא כתב ספר מאוד מעניין לדילוגים, זה נקרא All is Truth, כדאי לראות את זה, זה מי שיודע אנגלית, היות והוא מראה ממש בעליל, איך פירושים של רבינו רש"י, הכל מופיע, בתורה עצמה, כלומר, הפירוש עצמה, מאוד מאוד דברים מעניינים ביותר, יכול להיות מפורסם, מפורסם, שהיסוד של קודם בתורה זה רמות של קודבר, בזר, בפרדס, רימונים, זה מופיע, הרבה, אבולאפיה כמובן, זה אחת הדרכים שסודות התורה מתגלים, ויכול להיות מאוד מעניין, או זה החלק העליון של ה... טבלה ומטלות התחתון יותר, שאתם יכולים לראות שזה אותו מקום, כן, גם למדגימה. כמה גם משהו מעניין זה, בשורה אחת יש 411 אותיות, זה מאוד לא פשוט, בגלל באמת למצוא כל כך הרבה מילים, וכולם קשורים, קרוב לוודאי שזה לא מקרה. בכל מאוד מעניין, אותו מקום הופיע פה כמה פרקים למדבר אחרי זה, כמה פרקים בהמשך, אבל הכל... מאוד מעניין, מה רואים פה? אם כן, זה פה הנון של נתניהו שלנו קודם, אבל פה מופיע נתניהו אות אחרי אות, פשוט לא יומן, אות אחרי אות. בנימין נתניהו מופיע, נו, בן יוסף, משיח, מה קורה פה? העניין פשוט מאוד, אבל השנה הזאת היא שנה ראויה למשיח. אבל כשישראל עשו תשובה, אמנם דילוי די גדול פה של תשובה, כן, הרבה אומרים, אמרת שיבוא המשיח בתשפ"ן, הם אומרים, מצומצמים, לא מסתכלים, אבל הם לא שמים לב למה שאומר הרמב"ם, מן ישראל נגלים, אלא בתשובה, וכל מקום שאנחנו מוצאים רמז שמשיח יכול לבוא, כמו שאומרים בשנה הזאת, אבל מה נעשה? יש פה תשובה וזה חסר, הרמב"ם אומר, אין ישראל נגלים, אלא בתשובה, אנשים שאין לה ידע גדול ביהדות, לא יודעים מה זה, כמובן שהטבלאות האלה קצת נוראים ממה שיש שם. בכל זאת, נו, זהו זה. בכל זאת, אומר המפורסם, דורון ויסון, כשעבד עם פרופסור ריפס על הקודים, אומר, אחרי שזה יתקבל כמדע, ידוע, הנושא של הדילוגים, ומנסים, יש שמנסים, ליצון עליהם זה, אבל כמובן שאין לזה הרבה משמעות מדעית. אז אומר דורון ויסטום,
ההתנגדות לקודים והרצון לא לקבל אותה זה בגלל פסיכולוגיה, עניין פסיכולוגי, לא עניין מדעי. פשוט לא נוח מה לקבל את התורה שהיא אמת, תורה משמיים, מה שברור שזה הוכחה, ידוע גם פרופסור מייקלסון, יש מאמר של למה עליו במשפחה, שהיה מאמר והוא מספר פירוש, הוא היה מאוד מפורסם, פרופסור אוניברסיטה בקליפורניה, אוניברסיטה תל אביב, גם אדם רוסי. מעניין שרוב המדענים הם רוסים, כי נראה שרוצים לדעו לחשות סבלנות, כן? נו, לכן לא פלא שהם אלו שמתוצחים ומכירים באמיתות הקודים. בכל זאת, המעניין ביותר, מה אנחנו רואים בחלק הזה? רואים פה גם את נתניהו, ומדהים, רואים פה משיחים. מה זה משיחים? מה עושים פה עם משיחים? היינו משיח קודם, אלא מה? ידוע, מפורסם, שיש ארבע משיחים, לא ארבע משיחים, אלא יש ארבע שמות למשיחים, כל שם מלמד על התפקיד שלו. מה התפקיד שלו? אז דרך אגב מופיע פה מה שלא ראינו שם, אבל ראינו שם את הממשלה, וכן שם ראש ממשלה, כן? זה אותו דילוג, ראש ממשלה, תדעו לכם, לא פשוט, ראש ממשלה, נתניהו, וגם ראינו נתניהו למטה, למעלה. השנה שם היה דילוג קטן, תשפ"א משמעותי, וכאן יש דילוג, כלומר דילוג של תשפ"א, אבל בהגבלה. ההגבלה זה לא מקרי, חושבים שאנשים מצומצמצים, חושבים שהטבלאות בתורה עושים, כן, פה זה ככה. אבל אתם יודעים, אני אגיד לכם, הפרופסור שאני עבדתי איתו באתר שעשינו ביחד נקרא תורה קוד.us, עבדנו הרבה על הדילוגים על הקודם, וכמובן פרופסור אחד מהגדולים בעולם, הוא למעשה היושב ראש של המדע שלו pattern recognition ו-image processing, והטילים, טילי השיות בנויים על הצורה שלו. זה אדם לא פשוט, יהודי חזר בישובה שמה ברוך השם, עבדנו הרבה איתו, נוצרים ספרים, בכל הוא אמר לי, שתדע לך, שהעבודה המדעית על הקודם בתורה, היא יותר קשה לי מהארטיקל, ממאות המאמרי המדע שעשיתי. כן, זה מציאות. נו, מה קרה? האוניברסיטאות גילו שהרבה זמן הוא איתי ביחד, עובדים על הקודם, הם גילו את זה ואמרו לו, פרופסור, אם אתה לא ממשיך לעשות, לעבוד על המדע, לתת לנו עוד ארטיקולס, אז זהו, זה אין פנסיה, אין שום דבר. לא, טוב, ברוך השם, הספקנו הרבה לעשות. ואפשר לראות באתר, תורה קודות יועז, הרבה הרבה חומר מדעי, וכפי שאמרנו, להסביר גם את הברד וזה. נו, אלה שיש להם סבלנות, ומעוניינים ככה לראות טוב טוב את הדברים, ולא ככה להיות שטחיים. כן, יש הרבה אנשים עושים פשט, כן, פשט פשוט. אז אומר האחידה, מי שעושה פשט הוא טיפש, אין כזה בטילות. יש, אומר האחידה לפרדס, פרדס זה ראשי תיבות פרש, פשט רמז רש וסוד. אומר האחידה, מי שחושב, אם אני צריך את הסוד קבלה, אני צריך את זה. אומר האחידה, אז מי שמוריד את הסוד, סמך, מהפרדס הוא פרד, פרד לא יבין. ברור שאי אפשר להבין דברים בלי הסוד. ידוע היום שהרבה מדענים לומדים קבלה, פתאום הם מגלים שבקבלה הרבה יסודות, זה אותם יסודות של המדע, כמו תיקחו את הפרוטון, אלקטרון ונוטרון, זה ממש בדיוק חסד גזרה תפארת. הרבה הרבה דברים במדע והקבלה הולכים ביחד לעצב גורים, לכן באמת האנשים, גם איזה שאני עובד איתם, בארצות הברית, המדען, כן. כל זאת, מה עושים פה משיחים? אז המשיחים הולכים עם אלו, מאלו המשיחים, אז ידוע, ההסבר ראשי תיבות, משיח, משיח זה מנחם, שילה, אינון, וחנינה, אלו. כלומר, מה הרעיון? שהמשיח, התפקיד שלו יהיה לנחם את ישראל, או הרבה נחמה זה, אחרי כאלה צרות נוראות שהם עברו, ושילה, אומרת הגמרא, שילה זה שילה, פשוט העולם יבחח וידע
מה היהדות נתנה לתורה, לא רק בנובל פרייז, חוכמה עצומה. הם יכירו בזה, כן, שיבוא המשיח, יראו גם מה זה קודים, מה זה דילוגים. אז שי לא, יביאו לו שי מתנות, ורק שלא ישים אותו בשוחד. עוד שי לא, זה אומר לך, יביאו לו, כן, יראו עד כמה המשיח צורם לעולם. וינון, אומרים חזל משהו מלכות, כן, מלך המשיח. חנינה, הנה שבו חנינה, יביא חנך, צריכים אותה מאוד, לא יומן, כל זה מופיע פה, וזה המשיחים. כלומר, אם אדם קצת מבין, עם קצת common sense, מה בדיוק משיחים באים עם כל השמות של המשיח, מה שחזל אומרים, הגבלת הפש"פ, והנה נתניהו, ראש הממשלה. לא, מי שעקב אחרי הטבלאות שלי, על הבחירות ראשונות, שניות, שלישיות, רביעיות, יכול לראות בפירוש, למרות שהתחלה, אם יש אנשים שיש להם סבלנות, אבל אני רואה שמהמספר של המסתכלים, לא הרבה, אבל אולי נראה אנגלים, זה אנגלית אלפים, אלפים מסתכלים, נו. זה כנראה ידוע, הגמרא אומרת שגויים קרובי תשובה, עושים תשובה יותר מהר מיהודי, למה? שהשטן אצל יהודי גדול, כל הגדול מ... חברו יצרו גדול ממנו, יהודים בכל זאת יש להם נשמה גבוהה, וגם יש יצר גדול, לכן קשה, איך זה, נשמור את השבת, מה זה, לא נוכל לראות הקניות בשבת שם בנגב, איזה יופי, לא נוכל ללכת לים, לא נוכל לשבת במסעדה שם ככה ולאכול, כן, לא, לצערנו, זה מה שהיום, לא יודעים, לא מכירים את התורה, את העומק של התורה, אבל ברוך השם, הרבה הרבה בעלי תשובה, הרבה הרבה שברוך השם, עסקנו איתם, אם זה באור שמח, אם זה בדבר ירושלים, אם זה בארצות, אם זה בארצות הברית, ברוך השם, בלילה תענוג לראות. ואומרים שמזמן, ששת הימים, כיוון זה הביא הרבה התחלת בעלי התשובה, הם ראו בפירוש, אחרי שחצי תל אביב, כבר הכנו לבית קברות, נו. וראו את הניסים, אז הרבה חזרו אחרי זה, שראו את הניסים של יום כיפור בשלב נוסף. ברוך השם, ברוך השם, אומרים שחצי מיליון בעצם חזרו בתשובה, חוזרים, עדיין ברוך השם, אנשים פותחים את המוח, את הלב, אז חוזרים בתשובה. אם כן, יש לנו את ינון, את ממש מנחם, דרך אגב, פה נמצא מנחם, שילו, ינון וחנינה, ממש משיח, וכולם מופיעים פה עם ראש הממשלה נתניהו, הרבי אמר, הרבי מולביץ' אמר, כנראה שהוא יודע מה שהוא אמר. אוקיי, נקווה שנתניהו יחזור בתשובה, ויבין, אוקיי, בכל זאת, זה לא ספק, יש שם שמה גדולה, הוא זכה, בעצם זה שהוא זכה שבת חזר בתשובה, שמה באמת, והבנים, זה מראה שיש לו, זה בפנים נשמה גבוהה, רק השטן קצת חזק היום, אבל השם יעזור, בסופו של דבר כולם יעשו תשובה, וכן, זאת תהיה תשובה שהיא הכרחית, בניסן הזה, כבר הבטיחה תורה מהרמב״ם, שאם לא יעשו תשובה ברצון, אז התורה הבטיחה, וזה מה שהגמרא אומרת בסנהדרין, כן, צדיק חץ, צדיק צד, עניינים מעניינים, הגמרא אומרת שאם ישראל לא יעשו תשובה ברצון, אגב, יותר מ-2,000 שנה כתוב, כן, נעמיד עליהם מלך קשה כאמן, אמן, עושה גזרות קשות, שחוזרים בתשובה. מפורסם מה שאומר החתם סופר, החתם סופר אומר על הפסוק, כי עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. דרך אגב, עם מי שעקב אחרי היוטיובים שלי, גימטיה, עת צרה היא, המילים זה בדיוק השנה הזאת, נו, לא חזר צרות. הזוהר אומר שהצרת שאיננה היום, היא תהפך לצר עת, נו, לא חזר עתים של צרות. אז אומר החתם סופר, עת צרה אל יעקב, אומר הפסוק, וממנה יבשע. מי זה ממנה? מאמן. למה ישראל עשו תשובה? ראו מה שעומד לקרוא, השמדה או שואה. כן, ואז הבינו שמרדכי ואסתר, הרבנים יודעים טוב טוב מה קורה, והם השם מזהירים משהו, יודעים, לא, כשראו את
הגדלות שלהם, את האמיתות של הדברים שלהם, שאמרו להם לצום, להתפלל, ונהפוך הוא הכופר, או ממנה, הוא המאמן, בניבשע, בישוע. דרך אגב, מעניין שהתשוע זה הגימרת השנה הזאת, אולי גם השנה הזאת, היום לנו את המן, יש המני, המני, המנאי, כן, המנאי, נו, מה זה? ידוע כבר, חזל אומר, כתבתי ספר שלם, שנקרא שם ונשמה, בכל זאת, הגמרא אומרת, אשר שם שמות בארץ, כלומר ברכות, הקדוש ברוך הוא נותן שם, אל תקרא שמות, אומרת הגמרא על השמות, שהשמות של אנשים, של אומות, ארצות, יש בזה לימוד, כן? הרי הקדש אומר, המן, אותיות אמם נון הו, זה אותיות של גבורה נוראה, בגלל שהמם נון זה המן ספח, מי שיודע המן ספח, יש חמש גבורות, לכן מקים בה, בהושנה חמש פעמים, והמנספח, בייחוד המם נון, זה הקשה ביותר, וזה האי גבורות, זה המן, השם המן, כך אומר הרי הקדוש, מרמז שגזורות נוראות, דינים קשים על עם ישראל, בגלל שהלכו למשתה, לא, הלכו למשתה, לאנוס קצת, מה אמרו הפוליטיקאים, אמרו להם, בוודאי צריך ללכת למשתה, מה זה, צריך למצוא חן בעיני המן, לא, לא, רואים מה זה אחר כך, זה גרמניה, לא, זה אותו סיפור, גם שם, בגרמניה גם יש ממנון, באמצע גרמניה זה ממנון, מינכה זה ממנון, מנגלה זה ממנון, אייכמן זה ממנון, היו דינים לא רעים, כן? לא, אבל אלא מה? בהפך לפורים הם שחקו ההשכלה, המשכילים, הרפורמים, הם שגמרו להשואה, זה ברור, זה מה שהגדולים אמרו, איך אמר הרב מסלנט, שהתחילו הרפורמים לעשות שולחן ערוך חדש, הוא אמר, אתם עושים שולחן ערוך חדש, אתם הרפורמים. מיד יבוא היטלר שם ויעשה עם גבלס, יעשו, גבלס זה גם גמרתי אמר, והם יעשו שולחן ערוך נגד היהודים, איך לרצוח אותם, איך להרוג אותם. Yeah. טוב, זה דברים ידועים. כל זאת, מה אנחנו רואים פה? רואים פה דברים מדהימים, כפי שאמרנו, שאם נעשה תשובה כמו שצריך, כן? אז ניפטר מהמנאי הזה, המנאי, שגם יש באותיות ממנון, אולי יש א', בגלל שא' מרמז שלצערנו, חמש פעמים ביום התפללו, הם מאמינים בהיקל אחד, חמש פעמים התפללו שזה יסלק, שדונלד טראמפ יסלק ויבוא ביידן ממקומו, נו. אז אולי א' שבמנאי מרמז שכאן יש לנו המן גזירות, אבל לצערנו, חלדת, נו, קטגוריה לישראל, זה מה שאומרים, חללי שבת, כן, חילול שבת זה כנגד ביית משיח, זאת הגימטם. באו להתקיף, המלאך בא להתקיף את ישראל במדבר שיצאו ממצרים, אומרת הגמרא, בגלל שכתוב לפני זה, שחיללו את השבת, זה דתן ואבירם, זה שמות מאוד מעניינים, דתן ואבירם, יש הרבה דתני ואבירם, הנה שהם חיללו את השבת, ובא המלאך, זה מה שכתוב, חילול שבת, גימטיה 76 וביאת המשיח, כן, זה לעומת זה, שיש חילול שבת, אין ביאת המשיח, זה לעומת זה, ידוע, בגימטיה זה לעומת זה. כל דברים מעניינים, חשובים ואקטואליים מאוד לימים האלה שאנחנו נמצאים פה, כולם אומרים, כל הגדולים, הרפניף שאומרים, המשיח בפתח, המשיח כבר נמצא פה, רק לא פתחים לו את הדלת, נו, קשה, קשה לוותר על ה... על הים בשבת, נחסה את זה, אבל אם היהודים מה, היו מרוויחים, הם שומרים את השבת, איזה חזל אומרים, הם שומרים שתי שבתות מיד על ישראל, היו לגולים, היה משיח בא. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, כפי שאמרתי, רחוקה להיות מקרי, שאנחנו רואים דילוג קטן של תש"פ, עם נתניהו, קודם בלישי הממשלה, שזה המשך, של ראש הממשלה, ועוד פעם לחזק את הזהו, ואבין ימין, משיח בן יוסף, משיח בן יוסף יבוא לפני משיח בן דוד, משיח בן יוסף זה באמת, כל, יש, הניצוץ של משיח בן יוסף, זה לכל מי שעוזר לישראל, כמו שנתניהו יש את זה, יש לו ככה אומרים באמת, אמרו הרבה, שיש לו, כן, בגלל שהוא עזר לישראל, עזר הרבה מאוד, ללא ספק, תלכו מה שהוא עשה, כל, עד עכשיו, כן? נו, אבל יש סטנים, יש שמאלנים, שמאל, זה הדינים הקשישים, small people, כל זאת, שרואים רק השמיות, חמריות, כל זאת,
זה מעניין, כן, מופיע פה בנימין, נתניהו, כן, והתקופה, התקופה של בן יוסף, כורש גם נקרא בן יוסף, נקרא גם משיח, למה? בדיוק אותה סיבה שהוא עזר, כשבור קרא לו כורש משיחי, בגלל שהוא עזר לישראל, להתנחל, אפילו מה, עכשיו הם לבנות את בית המקדש, אותו דבר אמרו מקובלים את עולם צף, אם לא היו אותם רפורמים בארצות הברית, שכולם נגד, טראמפ הם בעד ביידן, כן, ברור שזה הרפורמים, לא מעניין אותם ישראל בהחלט, כן, אומרים, יש רפורמים הכי הרבה בארצות הברית, מה הכי? הכי הרבה, המתנגדים הגדולים ביותר לישראל, כן, אומרים שצריך להחזיר בחזרה לפלסטינאים, אומרים שישראל, כן, זה מה שהם אומרים שם, כל זה סנדר, שמואל, כל אלה שם השמות האלה, כולם יהודים, כן, זה האמת, ויכול זה תן השם וסוף סוף נגיע לאמת, ונגיע למיצות התורה שהייתה הבלופרינט של אבריה והכל נמצא בה, וזה מה שמלמד לנו, שאם תעשו תשובה, כן, אם תעשו תשובה, כן, אתם רואים טוב טוב, התשובה פה מופיעה, אמנם דילוג די גדול, תשובה, כן, זה מראה שזה ממש חולש על הכל, שזה היסוד, שהכל תלוי בו. כמו שרמב"ם אומר, ניסנו, נקווה שאנשים קצת יתבוננו יותר, יפתחו את השכל ויצטמצמו. ואז נזכה, אם ירצה שם ברבי אמנו לגאולה השלמה.